היום 840 יום לעומר, שהם 6 שבועות ו-6 ימים, יסוד שבמלכות. פלא גדול. אנחנו ממש מתקרבים לסוף הספירה, מאוד מאוד מרגש. מלכות היא אדמה, קרקע, נוגעת בדברים הכי ארציים ופשוטים שאני עושה, הכי אדמתיים. ויסוד הוא היכולת לראות האם אני פועל מתוך מקום חי, כיוון שהאדמה יש לה מציאות שיכולה לקחת אותי לכיוון מדהים, אבל אם אני פועל בה ללא הכרה וללא מודעות, אז עליה נאמר רגליה יורדות מוות. זאת אומרת, רגלי הפרקטיות, הסחיות והרצון להיות בתוך עולם העשייה בלי פילטר של לבחון את הדברים, רגליה יורדות מוות. הוא יכול להביא אותי למוות שלי. לעומת זאת, כשאני משתף שם את מידת היסוד, יסוד שבמלכות, אני מחליט ואני בוחר שהמפגש שלי עם האדמה הוא יהיה מפגש חי. חי, שמח, כי יסוד נקרא חי. חי העולמים. והוא נקרא בעצם ממש, ממש אני מבקש לגשת לאדמה מתוך חיות גדולה. הרבה פעמים הבקשה ברוח היא זקוקה ומבקשת איזשהו ברור אמיתי ועמוק. האם נפגעתי מהאדמה? האם אני ברוח כי אני רוחני, או האם אני ברוח כי ברחתי עוד פעם מהאדמה? כי לא האמנתי שאני יכול למצוא שם חיים. ויש לנו המון חיים למצוא בתוך האדמה, המון זרעים לזרוע, המון, המון עצים שיצמחו, כל אחד בתחום שהוא פוגש במציאות החיים, באדמה הפרטית והאישית שלך ושלך, תוך בקשה גדולה, לפגוש יסודות חדשים לעולם הפרקטי.